סיכום בנקודות לשיעור מספר 50 בחלק ט"ו, נקודה ראשונה. למדנו בשיעור הקודם שצריך להקדים זיווג רוחני. הנקרא זיווג די נשיקים לזיווג גופני, הנקרא זיווג די יסודות. נקודה הבאה. סדר זה אנו רואים באבא ואמא שעושים קודם זיווג די נשיקים בעלייתם לריחמפין, ורק לאחר מכן זיווג די יסודות לנתינת אור חוכמה לזון. נקודה הבאה. כדי שאבא ואמא יעלו לעשות זיווג פנימי זה, ולאחר מכן זיווג חיצוני, הוא רק על ידי עליית מן של זון לאבא ואמא. נקודה הבאה. בשיעור זה, דייק לנו בעל הסולם, מה עולה למן? נקודה הבאה. רק הפנימיות עולה למן ולא החיצוניות. אולם גם זוהי אמירה כללית, ודייק לנו בעל הסולם שגם הפנימיות של החיצוניות עולה יחד עם כל הפנימיות. נקודה הבאה. הפנימיות של החיצוניות נקראת גרדי רוח. להבדיל מעיבור ויניקה שנקראים נפש רוח דרוח, שהם לא עולים. נקודה הבאה. אף שגם הפנימיות יש לה עיבור יניקה, אולם היות והם שייכים לפנימיות, גם הם עולים לביקוש. נקודה הבאה. תודה רבה. לסיכום, מה שעולה לביקוש הם עיבור יניקה מוכין בפנימיות ומוכין בחיצוניות. עד כאן היום, תודה רבה.